היי everyone, תודה שחזרתם לעוד פרק של אנגלית עם תמר. אנחנו ממשיכים עם allmysons. היינו בדיוק ברגע הזה שג'ורג' הגיע. בואו נתחיל. רגע לפני שאני מתחילה את עמוד 73, אני רק אגיד לכם שרק 20% מכם מנויים על הערוץ שלי, שזה די משונה. 80% באים, צופים, הולכים, ורק 20% מנויים. המנוי הזה לא עולה כסף, הוא פשוט מזכיר לכם כל פעם שעולה סרטון חדש, וכך תוכלו להתכונן פחות או יותר לכל מבחן שאי פעם יהיה לכם באנגלית. הערוץ שלי הוא כמו ספרייה של שיעורים, הוא כל הזמן הולך וגדל, אני כל הזמן מוסיפה עוד שיעורים בכל מיני נושאים, את כולם אתם לומדים בבית הספר. אז תעשו לעצמכם טובה ותעשו סאבסקרייב לערוץ שלי. מבטיחה לכם שזה רק יעזור. בסוף העמוד 72, ג'ורג' מתעמת עם אן ואומר לה, בית המשפט לא יודע מי זה אבא שלך, את יודעת מי זה אבא שלך, למה את לא מאמינה לו? ובעמוד 73, קריס מתחיל להתעצבן, מסובב במקום את ג'ורג' ואומר לו, lower your voice or I'll throw you out of here. George, she knows, הוא אומר על אחותו. Chris to Anne, get him out of here, Anne, get him out of here. George, I know everything you've said. Dad told that whole thing in court, and they... אז אני אומרת פה ככה, כל מה שאתה מספר אני כבר יודעת. אבא אמר את זה בבית המשפט, והם, אני מניחה שהיא רוצה להגיד, הם לא האמינו לו, הם לא זיקו אותו. George, almost a scream, הוא כבר כמעט צורח. The court did not know him, Annie. Anne, shh. But he'll say anything, George. You know how quick he can lie. תראו כמה פורלי, כמה לא טוב אין חושבת על אבא שלה. קודם כל היא חושבת שהוא אחראי למוות של 21 טייסים. היא גם חושבת שהוא שקרן, ושקרן שיודע לשקר כזה מהר. היא אומרת לו, you know how quick he can lie. זה לא משהו שאתה אומר על בן אדם שאתה מעריך, או על אבא שאתה אוהב ומעריץ. George turning to Chris with deliberation. אז עכשיו ג'ורג' קצת חושב על מה שהוא הולך להגיד, ואומר לקריס, I'll ask you something, and look me in the eye when you answer me. Chris, I'll look you in the eye. George, you know your father, Chris, I know him well. יש פה איזו התנצחות כזו ביניהם, וג'ורג' מנסה להוציא משהו מקריס. George, and he's the kind of boss to let 121 cylinder heads be repaired and shipped out of his shop without even knowing about it? ג'ורג' מעלה פה שאלה מעניינת. האם ג'ו, איש העסקים, שיש לו את המפעל הזה שהוא בנה במו ידיו, האם הוא בן אדם כזה שיאפשר ל-21 חלקים שבורים לצאת מהמפעל שלו בלי שהוא ידע על זה? האם יכול להיות דבר כזה בכלל? מין חוסר שליטה כזו על מה שקורה במפעל שלו. Chris, he's that kind of boss. קריס אומר שכן. George, and that's the same Joe Keller who never left his shop without first going around to see that all the lights were out? כלומר, ג'ורג' אומר פה על ג'ו שהוא כזה קונטרול פריק במפעל שלו, שהוא לא הולך הביתה לפני שהוא עושה סיבוב לראות שכיבו את כל האורות. הוא לא סומך על אף אחד, הוא סומך רק על עצמו, אפילו בקטע יחסית פעוט כמו לכבות את האורות. Chris, with growing anger, קריס מתחיל להתעצבן פה על השאלות האלה. The same Joe Keller. George, the same man who knows how many minutes a day his workers spend in the toilet. וג'ורג' ממשיך, הוא עד כדי כך קונטרול פריק, ג'ו בעבודה שלו, הוא יודע כמה דקות מבלה כל עובד בשירותים ביום. הוא כזה בן אדם, איך יכול להיות ש21 חלקים פגומים יצאו מהמפעל שלו והוא לא יודע מזה? ג'ורג' מנסה לבנות פה איזשהו קייס נגד ג'ו. George, and my father, that frightened mouse who'd never buy a shirt without somebody along, that man who dared do such a thing on his own? ואבא שלי, האחבר הקטן והמפוחד, חולצה הוא לא קונה לבד. הוא יעז לעשות דבר כזה, הוא יעז להחליט החלטה כזו, איך יכול להיות? Chris, on his own. And because he's a frightened mouse, this is another thing he'd do. Throw the blame on somebody else. Because he's not man enough to take it himself. עמוד 74. He tried it in court, but it didn't work. But with a fool like you, it works. קריס אומר לג'ורג' הוא ניסה לשקר בבית משפט כי הוא פחדן קטן ועלוב, הוא אכבר קטן ועלוב, והשקרים שלו לא עבדו על אף אחד, חוץ מעליך, עליך הם עובדים כי אתה טיפש. אין לי כאלה, סורי. ביד הזו הצליח לי קצת יותר. George, oh Chris, you're a liar to yourself. אתה משקר לעצמך. And deeply shaken, don't talk like that. Chris sits facing George. Tell me, George, what happened? The court record was good enough for you all these years? Why isn't it good now? Why did you believe it all these years? זאת גם שאלה שצריך לשאול.
קריס שואל את ג'ורג', מה קרה פתאום? שנים האמנת ושמחת על בית המשפט. מה קרה? עכשיו בית המשפט כבר לא מספיק טוב בשבילך, אתה כבר לא מאמין להם? מה השתנה? George, after a slight pause. Because you believed it. That's the truth, Chris. I believed everything because I thought you did. But today I heard it from his mouth. From his mouth, it's altogether different than the record. Anyone who knows him and knows your father will believe it from his mouth. Your dad took everything we have. I can't beat that. But she's one item he's not going to grab. He turns to Anne. Get your things. Everything they have is covered with blood. You're not the kind of a girl who can live with that. Get your things. וג'ורג' אומר פה משהו לקריס שהוא גם קשה, אבל הוא גם קצת מחמיא. בוא ננסה לפרק את זה. הוא אומר לו, אני האמנתי כל השנים האלה כי אתה האמנת, קריס. כלומר, קריס בשביל ג'ורג' היה איזושהי דמות להערצה, דמות של, טוב, אם הוא מאמין, אני חייב להאמין, כי הוא מין מודל כזה בשבילי. וזה קצת מתחבר למה שסו חושבת על קריס, שהוא כזה מושלם ומדהים, שכולם כל הזמן מאמינים לו, שג'י מוכן לעשות בשבילו דברים שהוא לא מוכן לעשות בשביל אשתו. כל העסק הזה מתחבר סביב הדמות הזו של קריס. ג'ורג' מוסיף ואומר, אבל עכשיו אני שמעתי את זה מהפה של אבא שלי, לא מהרישומים של בית המשפט. כי אני מזכירה לכם, ג'ורג' לא היה בבית המשפט. ג'ורג' היה במלחמה, הוא לא יכל להגיע למשפט של אבא שלו, ובעצם מהרגע שהוא יצא למלחמה, הוא לא ראה את אבא שלו עד הרגע שהוא ביקר אותו בכלא. כשהוא חזר מהמלחמה, ג'ורג', אבא שלו כבר היה בכלא, והוא כל כך כעס עליו, כי הוא האמין לקריס, כי הוא האמין לבית המשפט, שהוא לא ביקר אותו אף פעם, אפילו גלויה הוא לא שלח לו. ואז הוא ממשיך ונורא מחפיץ את אחותו. תקשיבו מה הוא אומר. הוא אומר, but she is one item he's not going to grab. כלומר, אחותי היא חפץ, היא item, היא פריט, שהוא לא הולך לחטוף. אם אתם מצפים שקריס יצא פתאום להגנתה של אני ויגיד, היי, היא לא חפץ, היא לא פריט, היא בן אדם. לא, זה לא יגיע. זה בכלל לא אישו במחזה הזה, כי מדובר בשנות ה-50, לפנות לאישה כחפץ היה לחלוטין לגיטימי. התקדמנו, תודה לאל. הוא ממשיך ופונה לאחותו ואומר לה, get your things, everything they have is covered with blood. כל מה שיש פה מכוסה בדם, מגועל בדם. ואת לא בן אדם שיכול לחיות עם זה, אז יאללה, הולכים הביתה. תרזי את השטויות שלך והולכים. Chris, Anne, you're not going to believe that, are you? Anne goes to him. You know it's not true, don't you? George, how can he tell you? It's his father. To Chris, none of these things ever even cross your mind. אפילו לא חשבת על הדברים האלה פעם? לא שנייה עצרת וחשבת? אולי אתה טועה? אולי זה לא מה שהיה? Chris, yes, they crossed my mind. Anything can cross your mind. George, he knows, Annie, he knows. Chris, the voice of God. קריס צוחק על ג'ורג' שהוא כאילו חושב שהוא אלוהים, שהוא מחליט על כולם מה הם חושבים ומה דעתם. George, then why isn't your name on the business? Explain that to her. כאילו, כן, אם אתה חושב שאבא שלך כזה צדיק, למה אתה לא שם את השם שלך על העסק שלו? על העסק הזה שהיה גורם למוות של 21 טייסים? למה השם שלך לא נמצא שם למעלה? Chris, what the hell has that got to do with... George, Annie, why isn't his name on it? Chris, even when I don't own it? כאילו, זה לא שלי, מה אתה רוצה? זה של אבא שלי, למה שהשם שלי כן יהיה שם? George, who are you kidding? Who gets it when he dies? To Anne, open your eyes, you know the both of them. Isn't that the first thing they do? The way they love each other? אני בעמוד 75. J.O. Keller and Son. Pause. And looks from him to Chris. I'll settle it. Do you want to settle it? Or are you afraid to? ג'ורג' אומר לאחותו, איך זה נראה לך הגיוני שהשם שלו לא על המפעל? הרי כשג'ו ימות, יקבל את המפעל, ברור שקריס יקבל את המפעל. אז למה השם שלו לא על המפעל, אם הם כל כך אוהבים אחד את השני? ואז הוא אומר, I'll settle it, אני אסדר את זה, אני אסדיר את הנושא הזה. Chris, what do you mean? George, let me go up and talk to your father. In 10 minutes you'll have the answer. Or are you afraid of the answer? ג'ורג' מחפש פה לדבר ישירות עם ג'ו ולהוציא ממנו את האמת. Chris, I'm not afraid of the answer, I know the answer. But my mother isn't well and I don't want to fight here now. George, let me go to him. Chris, you're not going to start a fight here now. George, to Anne, what more do you want? כאילו הנה תראי, הוא לא רוצה שאני אדבר עם אבא שלו, כנראה שהוא פוחד מהתשובה, הוא פוחד מהאמת, כי הוא יודע את האמת. There is a sound of footsteps in the house.
Anne turns her head suddenly toward the house. Someone's coming. Chris, to George quietly. You won't say anything now. Anne, you'll go soon. I'll call a cab. Anne כבר מזמינה לו מונית לגרש אותו. George, you're coming with me. Anne, and don't mention marriage because we haven't told her yet. כאילו עכשיו אתה תסתום את הפה שלך ואתה גם לא תגיד לה שאנחנו מתחתנים, עוד לא סיפרנו לה כלום ושקט. George, you're coming with me. Anne, you understand? Don't, George. You're not going to start anything now. She hears footsteps. Shh. Mother enters on porch. She is dressed almost formally. Her hair is fixed. They are all turned toward her. On seeing George, she raises both hands, comes down toward him. קייט מגיעה. אוי. היא לבושה מהודר, השיער שלה עשוי, והיא רואה את ג'ורג' וניגשת אליו בידיים פרוסות קדימה, כאילו בחיבוק. Mother, Georgie. George. He has always liked her. Hello, Kate. הוא תמיד חיבב את קייט. שתבינו, הוא לא כועס על קייט, קייט לא עשתה לו כלום. הוא גדל לידה, הוא תמיד חיבב אותה. Mother cups his face in her hands, עושה לו ככה עם שתי הידיים. They made an old man out of you. Touches his hair. Look, you're gray. יואי, הזדקנת, וזה עשו ממך, תראה, יש לך זה אפור בזה. כמו דודה כזה שבאה וצובטת אותך ומספרת לך כמה גדלת. George, her pity open and unabashed, reaches into him, and he smiles sadly. I know, ברגע שג'ורג' רואה את קייט, משהו בלב שלו טיפה מתחמם. משהו נוגע בו והוא מחייך בעצב. שואלים פה בצד למטה, לפני שאני ממשיכה לעמוד הבא, Mother hasn't seen George since the war. Who do you think made an old man out of George? כשהיא אומרת לו, they made an old man out of you, על מי מדברת? יש שתי אפשרויות, או שהיא מדברת על המלחמה, שיכולה מאוד לבגר בן אדם, או שהיא מדברת על ניו יורק, ששם הוא למד משפטים ושם הוא עובד, עמוד 76. Mother, I told you when you went away, don't try for medals. George laughs tiredly. I didn't try, Kate. They made it very easy for me. הם מדברים על הצבא, היא אמרה לו, שאתה הולך למלחמה, אל תחפש לקבל עיטורים, אל תחפש לקבל מדליות, אל תחפש להיות גיבור. תחזור הביתה בשלום, זה מספיק. Mother, actually angry. Go on, you're all alike. To Anne. Look at him. Why did you say he's fine? He looks like a ghost. George, relishing her solicitude, הוא נהנה מהזה שדואגים לו, הוא נהנה מזה. I feel all right. Mother, I'm sick to look at you. What's the matter with your mother? Why don't she feed you? Anne, he just hasn't any appetite. Mother, if he ate in my house, he'd have an appetite. To Anne, I pity your husband. To George, sit down. I'll make you a sandwich. קייט בקטע פולני, סלחו לי על הסטריאוטיפים, אבל זה כאילו בול נופל לשם. אם הוא היה אוכל אצלי, היה לו תיאבון, כאילו כי האוכל שלי טעים, האוכל של אמא שלו כנראה לא טעים. והיא אומרת לאן, אני מרחמת על בעלך. כי הרי ג'ורג' ואן גרים באותו בית, אז אם אין לא מאכילה את אח שלה, היא גם לא תאכיל את בעלה, אז היא מרחמת על בעלה, היא עוד לא יודעת שבעלה הולך להיות קריס, או לפחות זה התכנון. אז היא אוהבת להעליב כמה אנשים במקביל, קייט, אם אפשר. אני אוהבת את קייט. George sits with an embarrassed laugh. I'm really not hungry, Mother. Honest to God, it breaks my heart to see what happened to all the children. How we worked and planned for you, and how you end up no better than us. George, with deep feeling for her. You haven't changed at all. You know that, Kate? Mother, none of us changed, Georgie. We all love you. Joe was just talking about the day you were born, and the water got shut off. People were carrying basins from a block away. A stranger would have thought the whole neighborhood was on fire. They laugh. She sees the juice to Anne. Why didn't you give him some juice? עכשיו, ג'ורג' בא להחמיא לקייט. קייט, את לא השתנית בכלל. וקייט יודעת למנף את המחמאה הזו, והיא אומרת לו, אף אחד מאיתנו לא השתנה. כולנו אותו דבר. בדיוק דיברנו על היום שבו נולדת ולא היו מים, וכולנו הסתובבנו עם מדליים כדי להביא מים. היא מנסה להחזיר את ג'ורג' למקום הנוסטלגי, לילדות, איפה שהכל היה בסדר, שהוא אהב אותם והם אהבו אותו, לא השתננו בכלל. קרי, אתה לא אמור לשנות את דעתך עלינו עכשיו. קייט לא סתם באה
יש לקייט אג'נדה מאוד ברורה פה. היא לא סתם מנהלת שיחת חולין עם ג'ורג'. וזה עובד. זה ממש ממש מביא את ג'ורג' למקום אחר, מקום יותר סלחני, מקום יותר רך. קייט היא סוג של גאונה בדברים האלה. And defensively, I offered it to him. אמיץ, היא שאלה למה לא אוהבת להמיץ. הצעתי לו, מה את רוצה? Mother, scoffingly, בלגלוג. You offered it to him, thrusting glass into George's hand. קייט לא מציעה, קייט נותנת. כאילו, לא, אל תציע, תני לו, מה את עכשיו זה מציעה הצעות? Give it to him, to George, who is laughing. And now we're going to sit here and drink some juice, and look like something. תשתה ואתה נראה כמו בן אדם. מה זה שטויות האלה? מה זה? George sitting. Kate, I feel hungry already. הנה זה עובד, אני כבר רעב. ממש פרק של סברי מרנניה פה. עמוד 77. Chris proudly. She could turn Mahatma Gandhi into a heavyweight. יודעים מי זה גנדי? לוחם זכויות אדם, שהיה מפורסם בשביתות הרעב שלו. אז יש פה בדיחונת על חשבונו. Mother to Chris with great energy. Listen, to hell with the restaurant. I got a ham in the icebox and frozen strawberries and avocados and... אמא אומרת, יאללה, שתלך קיביני, זה המסעדה, יש לי פה בשר וזה, ואני אכין ואני אעשה. Anne, swell, I'll help you. George, the train leaves at 8:30, Anne. Mother, to Anne, you're leaving? אוי, את הולכת? אוי, הרי היא מתה שהיא תעוף משם, היא מתה שהיא תעוף. Chris, no mother, she's not. Anne, breaking through it, going to George. You hardly got here, give yourself a chance to get acquainted again. אין שוב מנסה לרכך את אח שלה, רגע, אתה בוא תשאר קצת, תכיר מחדש את האנשים, בוא, שב רגע, תוכל. לאן אתה ממהר? Chris, sure, you don't even know us anymore. Mother, well, Chris, if they can't stay, don't. וקייט כזה, אבל קריס, אם הם לא יכולים להישאר, בוא לא נדחק בהם, בוא ניתן להם, היא מתה שהם יעופו משם ויעזבו אותה בשקט. היא מתה מפחד, קייט מתה מפחד. Chris, no, it's just a question of George, Mother. He planned on... George gets up politely, nicely, for Kate's sake. Now, wait a minute, Chris. קריס אומר לה, לא, אמא, זה רק ג'ורג' שהולך, וג'ורג' נעמד כזה, רגע, קריס, כי ג'ורג' בא לקחת אותך אותו הביתה. Chris, smiling and full of command, cutting him off. קריס חותך אותו באמצע משפט. If you want to go, I'll drive you to the station now, but if you're staying, no arguments while you're here. הוא רומז לו, אם אתה נשאר, תישאר, אבל אל תתווכח. אם אתה לא רוצה להישאר, אני עכשיו לוקח אותך לרכבת. Mother, at last confessing the tension. סוף סוף אמא מבינה שיש מתח באוויר. Why should he argue? She goes to him. With desperation and compassion, stroking his hair. והיא באה לג'ורג' ומלטפת לו את השיער במין חמלה כזאת וייאוש. והיא אומרת לו, Georgie and us have no argument. How could we have an argument, Georgie? We all got hit by the same lightning. How can you... Did you see what happened to Larry's tree, Georgie? כמה קייט חכמה. היא באה לג'ורג' ומלטפת אותו ואומרת לו, איך אנחנו יכולים להתווכח? הרי שנינו נפגענו מאותה שערה. שנינו פגועים של אותו הדבר. קייט מנסה לסובב את העוינות הזאת של ג'ורג' של סטיב השם או ג'ו השם, למין כזה כולנו פגועים של אותו הדבר, כולנו קורבנות של אותה הצרה, וישר היא מפנה אותו לאס של לארי ואומרת לו, ראית מה קרה לאס של לארי, ג'ורג'י? אנחנו איבדנו את לארי, אתה אבא שלך הלך לכלא, המלחמה השאירה את חותמה על כולנו. She has taken his arm, and unwillingly he moves across stage with her. אז הוא הולך אחריה, הוא לא כל כך רוצה, בחצר. Imagine, while I was dreaming of him in the middle of the night, the wind came along and... וכרגיל, ברגע שהעניינים נהיים קצת יותר מדי מתוחים, מי נכנסת? לידיה. לידיה enters on porch, as soon as she sees him. עמוד 78. לידיה, hey, Georgie! היה מאוד מוזר להגיד את זה הרבה פעמים. She comes down to him eagerly. She has a flowered hat in her hand, which Kate takes from her as she goes to George. לידיה מאוד שמחה לראות את ג'ורג'. לידיה וג'ורג' גם גדלו ביחד. George, as they shake hands eagerly, warmly. Hello, Laffy. What'd you do, grow? שלום לך, מצחיקולית. Laffy, כאילו מילה laugh, כנראה כי צוחקת הרבה. מה, גדלת? לידיה, I'm a big girl now. Mother, look what she can do to a hat. Mother, to Lydia, admiring the hat. Did you make that? Mother, in 10 minutes. She puts it on. היא הכינה לה איזה כובע עם פרחים, מה היא שמה על הראש. Lydia, fixing it on her head. I only rearranged it. George, you still make your own clothes?
Chris, of mother. Ain't she classy? All she needs now is a Russian wolfhound. הוא אומר על אמא שלו עם הפרחים על הראש. נכון שהיא נראית מהודרת? כל מה שחסר לה זה חתיכת פרווה והיא מסודרת. Mother, moving her head. It feels like somebody is sitting on my head. כאילו כבד לכובע הזה על הראש. And, no, it's beautiful, Kate. Mother kisses Lydia. To George. She's a genius. You should have married her. They laugh. This one can feed you. היית צריך להתחתן עם לידיה. היא יכולה להאכיל אותך. היא מוכשרת וחמודה וגאונה. לידיה, strangely embarrassed. Oh, stop that, Kate. הרי אני מזכירה לכם שלידיה נשואה לפרנק. יש להם 3 ילדים. הוא לא רלוונטי כרגע לג'ורג'. George to Lydia. Didn't I hear he had a baby? Mother, you don't hear so good. She's got 3 babies. George, a little hurt by it. To Lydia. No kidding. 3. ג'ורג' טיפה מבואס. כנראה שהייתה לו איזושהי הזדמנות להיות עם לידיה התפספסה לו, והוא קצת אוכל את עצמו על מה שהוא פספס פעם. לידיה, yeah, it was 1, 2, 3. You've been away a long time, Georgie. George, I'm beginning to realize. Mother to Chris and George. The trouble with you kids is you think too much. אתם הגברים, אתם חושבים יותר מדי. כלומר, ג'ורג' חשב יותר מדי אם להתחתן עם לידיה או לא, כנראה שהוא החליט שלא. ועכשיו מאוחר מדי. לידיה, well, we think too. לידיה אומרת, אבל גם אנחנו חושבות. עמוד 79. Mother, yes, but not all the time. George, with almost obvious envy. ג'ורג' ממש מקנא. They never took Frank, eh? הוא אומר פה, הם אף פעם לא לקחו את פרנק. הם, זה הצבא. פרנק לא התגייס למלחמה. עוד מעט אנחנו נשמע למה. לידיה, a little apologetically, ולידיה מסבירה במין התנצלות שכזו, כי הקטע הזה של להשתמט ממלחמה בזמן שכולם מגויסים לטובת המדינה, זה משהו שהוא קצת מביש באיזשהו מקום. תחשבו על זה שבארצות הברית לא כולם הולכים לצבא. אבל כשיש איזשהו מצב חירום ויש מלחמה, מגייסים את כל האנשים הצעירים למלחמה, ומי שלא הולך מסתכלים עליו קצת עקום. בעיקר אם הוא בריא ויכול והכל בסדר איתו. אז לידיה מסבירה. No, he was always 1 year ahead of the draft. הוא תמיד היה במרחק של שנה מהגיוס, ולמטה מסבירים לנו את זה ב3 למטה. In 1940, President Roosevelt signed a law requiring all men between the ages of 21 and 35 to register with their local draft board. כלומר, הנשיא רוזוולט ב-1940 חתם על צו שהורה על כל הגברים בגילאים 21 עד 35 להגיע ולהתגייס. The government selected men for active service through a lottery system. ובחרו באנשים האלה במין לוטו כזה, כאילו אם עלית בגורל הלכת ואם לא עלית בגורל אז לא. אני ממשיכה בשורה 5. Mother, it's amazing. When they were calling boys 27, Frank was just 28. When they made it 28, he was just 29. That's why he took up astrology. It's all in when you were born. It just goes to show. כלומר, בלוטו הזה ששלפו בני כמה התגייסו עכשיו ובני כמה התגייסו אחר כך, תמיד יצא שהוא בגיל הלא נכון לגיוס. מין מזל כזה. ובגלל זה הוא הלך לאסטרולוגיה. כי זה בעצם חתם את הגורל שלו באיזשהו מקום. התאריך שבו הוא נולד עזר לו להימנע מלהשתתף במלחמה מאוד מאוד קשה. Chris, what does it go to show? Mother to Chris, don't be so intelligent. Some superstitions are very nice. To Lydia, did he finish Larry's horoscope? זוכרים את ההורוסקופ של לארי? Lydia, I'll ask him now. I'm going in. To George, a little sadly, almost embarrassed. Would you like to see my babies? Come on. George, I don't think so, Lydia. Lydia, understanding. All right. Good luck to you, George. George לא רוצה לראות את הילדים של לידיה, והיא מבינה אותו. George, thanks, and to you and Frank. She smiles at him, turns and goes off to her house. George stands staring after her. אז לידיה הולכת, וג'ורג' מסתכל אחריה. באיזושהי עצבות, כי בזמן שפרנק לא התגייס, והתחתן עם לידיה, והם עשו 3 ילדים, ויש להם חיים נחמדים וטובים, ג'ורג' היה צריך ללכת למלחמה, ולפספס את כל הדבר הזה, וזה עצוב בשבילו. לידיה, as she runs off. Oh, Frank, mother, reading his thoughts. She got pretty, huh? George, sadly, very pretty. Mother, as a reprimand. She's beautiful, you damn fool. George looks around longingly and softly, with a catch in his throat. She makes it seem so nice around here. ג'ורג' ממש עומד לו בגרון. לידיה גורמת לכל המקום הזה להיראות בשבילו הרבה יותר נחמד.
הוא ממש מצטער על מה שהיה יכול להיות בשבילו, ולא היה. עמוד 80. Mother, shaking her finger at him. Look what happened to you because you wouldn't listen to me. I told you to marry that girl and stay out of the war. אם הוא היה מתחתן עם לידיה, לא היו מגייסים אותו. את הגברים הנשואים מגייסים בשלב מאוחר יותר, שממש אין ברירה, כי אתה לא רוצה לשלוח גברים נשואים לקרב. George laughs at himself. She used to laugh too much. Mother, and you didn't laugh enough. When you were getting mad about fascism, Frank was getting into her bed. George to Chris. He won the war, Frank. Chris. All the battles. פרנק ניצח את כל המלחמות ואת כל הקרבות, כי הוא השיג את לידיה. Mother, in pursuit of this mood. כלומר, קייט אוהבת את מצב הרוח שיש כרגע לג'ורג', היא מחפשת לשמר אותו. The day they started the draft, Georgie, I told you, you loved that girl. Chris laughs, and true love hath no man. שזה ציטוט מהברית החדשה. Mother, I'm smarter than any of you. George laughing. She's wonderful. Mother, and now you're going to listen to me, Georgie. You had big principles. Eagle Scouts, the three of you. So now I got a tree, and this one, indicating Chris. When the weather gets bad, he can't stand on his feet. And that big dope, pointing to Lydia's house, next door, who never reads anything but Andy Gump, has 3 children and his house paid off. Stop being a philosopher and look after yourself. Like Joe was just saying, you move back here, he'll help you get set, and I'll find you a girl and put a smile on your face. קייט אומרת לג'ורג' ככה, ג'ורג', אתה בן אדם של עקרונות גדולים, היית בצופים, אתה וקריס ולרי, שלושתכם הייתם, ותראו מה קרה לעקרונות האלה, איפה העקרונות האלה שמו אתכם. אחד, נשאר לי ממנו עץ, השני חזר מהמלחמה פצוע, וכל פעם שיורד גשם הוא בקושי יכול ללכת, כנראה שיש לו איזה פציעה שמשפיעה לו על זה, והיא מצביעה על הבית של לידיה ואומרת, הטמבל הזה, יש לו 3 ילדים והמשכנתה שלו כבר משולמת. כלומר, הוא בלי העקרונות שלו, תראו איפה הוא נמצא, ואתם עם העקרונות שלכם, תראו איפה אתם נמצאים. אז עכשיו תפסיק להיות כזה פילוסוף, ותעשה מה שג'ו בדיוק אמר, תבוא תגור פה, אנחנו נדאג לך, נסדר לך מישהי, והכל יהיה נהדר. George, Joe wants me here? And eagerly, he asked me to tell you and I think it's a good idea. Mother, certainly. Why must you make believe you hate us? Is that another principle? That you have to hate us? You don't hate us, George. I know you. You can't fool me. I diapered you. למה אתה מעמיד פנים שאתה חייב לשנוא אותנו? אני חיתלתי אותך. Suddenly to Anne, you remember Mrs. Marcy's daughter? את זוכרת את הבת של הזאתי? Anne laughing to George. She's got you hooked already. הנה, כבר סדרה לך מישהי. George laughs, he's excited. Mother, you look her over, Georgie. You'll see she's the most beautiful. Chris, she's got words, George. יש לה יבלות, ג'ורג'. קריס מנסה פה לנטרל את התחבולה. יש לה יבלות. Mother to Chris, she hasn't got words. To George. So the girl has a little beauty mark on her chin. יש לה איזה נקודת חן על הלחי, אז מה? Chris, and 2 on her nose. Mother, you remember her father's the retired police inspector. Chris, Sergeant George. Mother, he's a very kind man. Chris, he looks like a gorilla. Mother to George, he never shot anybody. They all burst out laughing as Keller appears in the doorway. George rises abruptly and stares at Keller, who comes rapidly down to him. אז הם מתבדחים על איזה בחורה שקייט רוצה לסדר לג'ורג' ופתאום מגיע ג'ו, וג'ורג' מסתכל עליו. Keller, the laughter stops, with strange joviality. כלומר, קלר ניגש פה במין שמחה מאולצת כזו. Well, look who's here, extending his hand. מושיט לו יד. Georgie, good to see ya. ושואלים פה בצד, is Keller happy to see George? And why? קלר לא שמח לראות את ג'ורג'. קלר פוחד מאוד ממה שג'ורג' רוצה להגיד, הוא פוחד ממה שג'ורג' אולי יודע. לכן השמחה המאולצת הזאת. ג'ורג' shaking hands, somberly. לוחץ ידיים אבל ככה בקרירות. How are you, Joe? Keller, so, getting old. You coming out to dinner with us? George, no, gotta be back in New York. And I'll call a cab for you. She goes up into the house. אז קייט נעלמת לנו לתוך הבית, אז מונית לג'ורג'. קלר, too bad you can't stay, Georgie. Sit down. To Mother, he looks fine. Mother, he looks terrible. עמוד 82. Keller, that's what I said. You look terrible, George. They laugh.
I wear the pants and she beats me with the belt. הוא מדבר על קייט, כאילו אני לובש את המכנסיים בבית, אבל היא מרביצה לי עם החגורה. George, I saw your factory on the way from the station. It looks like General Motors. General Motors זה מפעל מכוניות מאוד ידוע. לדעתי הוא פשט כבר רגל, אבל אני לא בטוחה. ראיתי את המפעל שלך, הוא נראה ממש ככה... ראיתי את המפעל שלך בדרך, הוא נראה... וואו. Keller, I wish it was General Motors, but it ain't. Sit down, George, sit down. Take cigar out of his pocket. So you finally went to see your father, I hear. George, yes, this morning. What kind of stuff do you make now? מה אתה מייצר עכשיו במפעל שלך? Keller, oh, little of everything. Pressure cookers and assembly for washing machines. Got a nice flexible plant now. So how did you find Dad? Feel all right? כל פעם ג'ורג' מנסה לנתב את השיחה למפעל, ג'ו מנסה להחזיר את השיחה לסטיב, לאבא שלו, כדי לרחרח מה הוא גילה ומה הוא אמר לו. ג'ורג' searching Keller, הוא מסתכל עליו ככה. Speaking indecisively, מדבר בהססנות. No, he's not well, Joe. Keller, lighting his cigar. Not his heart again, is it? George, it's everything, Joe. It's his soul. Keller, blowing out smoke. Uh-huh. Chris, how about seeing what they did with your house? קריס מנסה למנוע את השיחה הזו ומנסה להגיד לג'ורג' בוא תראה מה הם עשו בבית שלכם, זה לא עובד לו, כי ישר קלר אומר לו, leave him be. עזוב אותו עכשיו. George to Chris, indicating Keller. I'd like to talk to him. Keller, sure. He just got here. That's the way they do, George. A little man makes a mistake and they hang him by the thumbs. The big ones become ambassadors. I wish you had told me you were going to see Dad. אז הם ניגשים לנקודה, וקלר אומר לג'ורג' ככה זה ג'ורג', את הדגים הקטנים הם תולים על טעות הכי קטנה, ואת הדגים הגדולים הם הופכים אותם לשגרירים. כלומר, אבא שלך, הדג הקטן, עשה טעות קטנה ותלו אותו, בעוד שלא יודעת, פוליטיקאים וכל מיני אנשים כאלה חשובים, עושים טעויות הרבה יותר גדולות ולא עושים להם כלום. הלוואי והיית אומר לי שאתה הולך לבקר את אבא. George, studying him. I didn't know you were interested. Killer, in a way I am. I would like him to know, George, that as far as I'm concerned, anytime he wants, he's got a place with me. I would like him to know that. קלר חושב שהוא יוצא פה גדול, יוצא פה הנדיב, לאבא שלך יש מקום אצלי, עמוד 83. George, he hates your guts, Joe. Don't you know that? Keller, I imagined it, but that can change too. Mother, Steve was never like that. George, he's like that now. He'd like to take every man who'd made money in the war and put him up against the wall. ג'ורג' אומר פה שאבא שלו מאוד מאוד כועס, והוא כועס על כל האנשים שהרוויחו כסף מהמלחמה. מבחינתו מגיע לכולם למות. קלר עשה כסף מהמלחמה, הרי הוא ייצר מלא חלקים לצבא ארצות הברית, והרוויח מזה הרבה כסף. קריס, he'll need a lot of bullets. וקריס אומר את זה כי המון אנשים הרוויחו כסף מהמלחמה. מלחמה זה דבר מאוד מאוד רווחי כלכלית לצד המנצח. ובעצם אם סטיב רוצה עכשיו לראות בכל מי שהרוויח כסף במלחמה, הוא יצטרך הרבה bullets, הרבה קליעים. George, and he'd better not get any. Keller, that's a sad thing to hear. George, with bitterness dominant, הוא מריר מאוד והוא אומר לו, why'd you expect him to think of you? Keller, the force in his nature rising but under control. I'm sad to see he hasn't changed. As long as I know him, 25 years, the man never learned how to take the blame. You know that, George. קלר אומר פה, וואי, אני ממש מאוכזב שהוא לא השתנה, 25 שנים, האיש לא יודע לשאת באשמה. George, he does. Well, Keller, but you do know it because the way you come in here, you don't look like you remember it. I mean, like in 1937, when they had the shop on Flood Street, and he damn near blew us all up with a heater he left burning for 2 days without water. He couldn't admit that was his fault either. I had to fire a mechanic to save his face. You remember that? קלר מזכיר פה איזה מקרה אחר, היה להם מפעל ברחוב אחר, והוא השאיר את החימום דולק במשך יומיים בלי למלא מים, אני לא יודעת איך הדברים האלה עובדים, אבל קיצר הוא עשה שם איזה פשלה וכמעט שרף את כל המקום, וג'ו היה צריך לפטר איזה מכונאי כדי לא לפטר את סטיב ולעשות לו בושות. ג'ו מנסה לבנות פה איזשהו קייס נגד סטיב. הנה, תראה, אבא שלך, יש לו היסטוריה בלהיות אשם, ולא לקחת אחריות על האשמה שלו, על מה שהוא עשה.
George, yes, but Keller. I'm just mentioning it, George, because this is just another one of a lot of things. Like when he gave Frank that money to invest in oil stock. הנה עוד מקרה, הוא נתן לפרנק כסף להשקיע בנפט. George, distressed, I know that. Keller, driving in, but restrained. Keller ממשיך. But it's good to remember those things, kid. The way he cursed Frank, because the stock went down. כמה הוא כעס על פרנק, הוא קילל אותו, כי המניה לא הצליחה, המניה צנחה. Was that Frank's fault? זאת אשמתו של פרנק? פרנק אחראי על המנויות? הוא אמר לו, לך תשקיע לי. To listen to him, Frank was a swindler. And all the man did was giving a bad tip. כלומר, כולה נתן לו טיפ לא טוב להשקעה, וסטיב מיהר להאשים אותו ולכעוס עליו. אני בעמוד 84. George gets up, moves away. I know those things. Keller, then remember them. And comes out of the house. There are certain men in the world who rather see everybody hung before they'll take blame. You understand me, George? אז קלר בונה פה קייס מאוד מאוד יפה, וג'ורג' מה שנראה לנו זה שהוא די מתחיל לקבל את זה, ומתחיל לפקפק באמת הגדולה והקדושה הזו שאיתה הוא הגיע מהכלא. They stand facing each other, George trying to judge him. And coming downstage. The cab's on its way, would you like to wash? המונית בדרך, אתה רוצה שנייה להתקלח, לרחוץ פנים? Mother, with the thirst of hope. כבר יש בה איזו תקווה שהנה הוא הולך מפה והכל יהיה בסדר. Why must he go? Make the midnight, George. Mother, with a thrust of hope. פתאום יש בקייט איזושהי תקווה, והיא אומרת, Why must he go? Make the midnight, George. אל תלך עכשיו, יש רכבת בחצות. Keller, sure, you'll have dinner with us. Anne, how about it? Why not? We're eating at the lake. We could have a swell time. A long pause as George looks at Anne, Chris, Keller, and back to her. אז ג'ורג' חושב פה מה הולך לעשות הלאה, ואומר, all right. ושואלים אתכם בצד, why do you think George agrees to stay for dinner? ואני חושבת שבשלב הזה ג'ורג' מסכים להישאר לארוחת ערב, כי הוא לא כל כך בטוח במה שהוא חשב שהוא יודע. היחס של קייט הצליח לרכך אותו קצת, השכנועים של ג'ו מתחילים ככה לחלחל, ואולי הוא מתחיל לחשוב, רגע, אולי אני טועה פה, נעים לי פה, אוהבים אותי פה, אולי אני אשאר פה קצת, אולי אני טועה. Mother, now you're talking. Chris, I've got a shirt that'll go right with that suit. בוא ניתן לך חולצה. Mother, size 15.5, right, George? הנה, היא זוכרת איזה מידה הוא. George, is Frank and Lydia coming? הם גם באים? לידיה באה גם? Mother, I'll set you a date that'll make her look like a... She starts upstage. עזוב, אני אסדר לך דייט, תגרום לה להיראות כמו יצורה. George, laughing, no, I don't want a date. Chris, I know somebody just for you, Charlotte Tanner. He starts for the house. אני יודעת מי אני אסדר לך, איזה שרלוט אחת. Keller, call Charlotte, that's right. Mother, sure, call her up. Chris goes into house. אז קריס נעלם בתוך הבית. Anne, you go up and pick out a shirt and tie. לך תבחר לך חולצה. עמוד 85. אז כאילו דברים נרגעים בינתיים, נכון? פתאום הכל בסדר כזה. אבל אנחנו לא פריירים, אנחנו יודעים שזה לא ייגמר ככה, נכון? George stops, looks around at them and the place. I never felt at home anywhere but here. I feel so... He nearly laughs and turns away from them. Kate, you look so young, you know? You didn't change at all. It rings an old bell. Turns to Keller. You too, Joe, you're amazingly the same. The whole atmosphere is. ג'ורג' ממש נמס פה לתוך הידיים של ג'ו וקייט. אף פעם לא הרגשתי בבית, בשום מקום אחר חוץ מפה, ואת נראית כל כך טוב וצעירה, וג'ו לא השתנית, וכל האווירה פה היא בדיוק כמו שהייתה. הנוסטלגיה באה לו בול פה, והוא נופל לתוך זה. Keller, say, I ain't got time to get sick. טוב, אין לי זמן להיות חולה. Mother, he hasn't been laid up in 15 years. Keller, except my flu during the war. Mother, huh? Keller, my flu, when I was sick, during the war. Mother, well, sure. To George, except for that flu. George stands perfectly still. Well, it slipped my mind. Don't look at me that way. He wanted to go to the shop, but he couldn't lift himself off the bed. I thought he had pneumonia. אוי. בעמוד 85, בשורה 8.
לקייט יש פליטת פה שהורסת הכל. קייט אומרת פה, he hasn't been laid up in 15 years. הוא לא היה חולה 15 שנה. וג'ו מנסה ככה לתקן, כן, חוץ מהפעם ההיא במלחמה, שהייתי ממש חולה, שבגללה לא הגעתי למפעל, שבגללה סטיב נכנס לכלא, שמוציאה אותי חף מפשע. וקייט כזה, כן. כאילו, וג'ורג' לא פרייר, ג'ורג' קולט את זה, והוא נעמד, והוא מסתכל. כלומר, בדיוק כשחשבנו שהכל הולך להיות בסדר, הפליטת פה הזו של קייט הורסת לנו הכל, ומתחילה לבחוש לנו מחדש בקדרה. ג'ורג', why did you say he's never... Keller, I know how you feel, kid. I'll never forgive myself. If I could have gone in that day, I'd never allow Dad to touch those heads. כן, אני יודע איך אתה מרגיש, אם לא הייתי כל כך חולה, הייתי בא, לא הייתי נותן לאבא שלך לגעת בצילינדרים הפגומים האלה. George, she said you've never been sick. Mother, I said he was sick, George. George, going to Anne. Anne, didn't you hear her say, Mother, do you remember every time you were sick? George, I'd remember pneumonia, especially if I got it just the day my partner was going to patch up cylinder heads. What happened that day, Joe? קייט מנסה לתקן פה את הטעות, היא אומרת לו, אתה זוכר כל פעם שהיית חולה? הוא אומר לה, הייתי זוכר אם הייתי חולה פעם אחת ב-15 שנה, שגרמה לכל הבלגן הזה ושלחה את השותף שלי לכלא. וכרגיל, כשהעניינים מתחילים יותר מדי להתחמם, Frank enters briskly from driveway, holding Larry's horoscope in his hand, he comes to Kate. פתאום נכנס פרנק עם ההורוסקופ של לארי. והוא בא לקייט. והוא אומר לה, קייט, ארתור מילר ממש דוחף לנו את לידיה ואת פרנק כל פעם שצריך שנייה להקל את האווירה. הם ממש, אני אומרת לכם, פרנק ולידיה הם הטימון ופומבה של allmysons, סבבה? הם פה כדי להקל את האווירה, לעשות לנו נעים. כן. עמוד 86, mother. Frank, did you see George? Frank, extending his hand. Lydia told me, I'm glad to... You'll have to pardon me. Pulling mother over. הוא מאוד נרגש מההורוסקופ, הוא לוקח את האמא. I've got something amazing for you, Kate. I finished Larry's horoscope. Mother, you'd be interested in this, George. It's wonderful the way he can understand the Chris entering from house. פתאום מגיע קריס. אני מזכיר לכם שקריס הוא הקול השקול פה, הוא לא מאמין בהורוסקופים, הוא די מאמין שאח שלו מת. George, the girl's on the phone. Mother, desperately. He finished Larry's horoscope. כאילו שזה יעזור לה איכשהו. Chris, Frank, can't you pick a better time than this? Frank, the greatest man who ever lived believed in the stars. Chris, stop filling her hair with that junk. ובצד כתוב לנו משהו חשוב. אל תתעלמו מהדברים בצד, הדברים בצד הם חשובים. Note that when Chris enters, he has no idea what has just been said, and still thinks that George is no longer a threat. כשקריס מגיע חזרה לחצר, אין לו מושג על הפליטת פה הזו של קייט, הוא לא יודע שג'ורג' חזר להיות איום. הוא חושב שהכל בסדר. Frank, is it junk to feel that there is a greater power than ourselves? I've studied the stars of his life. I won't argue with you, I'm telling you. Somewhere in this world, your brother is alive. Mother, instantly to Chris. Why isn't it possible? Chris, because it's insane. Frank, just a minute now. I'll tell you something, and you can do as you please. Just let me say it. He was supposed to have died on November 25th, but November 25th was his favorable day. זוכרים? A favorable day, אתה לא יכול למות על ה-favorable day שלך. Chris, Mother, listen to him. Frank, it was a day when everything good was shining on him. Frank, it was a day when everything good was shining on him. The kind of day he should have married on. זה היה יום מדהים מבחינתו, היה צריך להתחתן ביום הזה, זה היה יום כזה מושלם. You can laugh a lot of it, I can understand you laughing, but the odds are 1,000,000 that a man won't die on his favorable day. That's known, Chris, that's known. Mother, why isn't it possible, Chris? George, to Anne, don't you understand what she's saying? She just told you to go. What are you waiting for now? הוא אומר לה, את לא הבנת מה קרה עכשיו? ברגע זה קייט אמרה לך ללכת. עמוד 87. Chris, nobody can tell her to go. A car horn is heard. הגיעה המונית. Mother to Frank, thank you darling for your trouble. Will you tell him to wait, Frank? לנהג מונית. Frank, as it goes. Sure thing.
Mother calling out. They'll be right over, driver. Chris. She's not leaving, Mother. George. You heard her say it. He's never been sick. Mother. He misunderstood me, Chris. הרי קריס לא יודע מה קרה. Chris looks at her, struck. קריס מסתכל בהלם על אמא שלו. שהיא אמרה שהוא אף פעם לא היה חולה, על ג'ו. כאילו, גם קריס נדהם מהפליטת פה הזו. George to Anne. He simply told your father to kill pilots and covered himself in bed. Chris. You'd better answer him, Annie. Answer him. Mother. I packed your bag, darling. Chris. What? Mother. I packed your bag. All you've got to do is close it. קייט ארזה לאני את התיק שלה. כאילו, הנה, ארזתי לך, ביי. את ארוזה, ביי, ביי. מדהימה האישה הזאת. בעמוד 87 בצד שואלים שאלה. Chris is beginning to understand that something is wrong. What does he think? מה הוא חושב בשלב הזה? אני חושבת שקודם כל הוא מעוצבן מזה שאמא שלו מנסה לגרש את חברה שלו כל הזמן, וגם הוא מתחיל לפקפק בעצמו בשלב הזה, הוא מתחיל להתערער, בשורה 16. I'm not closing anything. He asked me here, and I'm staying till he tells me to go. היא מדברת על קריס. To George. Till Chris tells me. אני אלך כשקריס יגיד לי. הוא הזמין אותי, וזהו, אתם לא מחליטים עליי. Chris, that's all. Now get out of here, George. Mother to Chris. But if that's how he feels. Chris. That's all. Nothing more till Christ comes. About the case, or Larry, as long as I'm here. To George. Now get out of here, George. קריס נמאס לו. קריס קצת בלחץ, הוא מחפש להיפטר מג'ורג' שילך משם כמה שיותר מהר. הוא אומר, זהו, עד שיבוא המשיח, אנחנו לא מדברים לא על הקייס, כאילו לא על התיק הזה, לא על המשפט, ולא על לארי, וזהו, כל עוד אני פה. ג'ורג' to Anne. You tell me. I want to hear you tell me. אני רוצה שאת תגידי לי ללכת. Anne. Go, George. They disappear up the driveway and saying, Don't take it that way, Georgie. Please don't take it that way. היא מנסה קצת לפייס אותו לקראת הסוף. Chris turning to his mother. What do you mean you packed your bag? How dare you pack her bag? Mother. Chris. ובצד למטה כתוב לנו, On stage are Chris, Mother and Keller. Tension is rising as the play is about to reach its climax. יש לנו במחזה הזה כמה נקודות מפנה. אחת כבר הייתה לנו, עוד מעט תהיה לנו עוד אחת. המתח עולה, קחו אוויר. עמוד 88. Chris, how dare you pack her bag? Mother, she doesn't belong here. Chris, then I don't belong here. Mother, she's Larry's girl. היא הבחורה של לארי. קייט נשארה בשלה, בטח אחרי החדשות מההורוסקופ המטופש הזה של פרנק. היא החברה של לארי, הבחורה של לארי, וזהו. Chris, and I'm his brother, and he's dead, and I'm marrying his girl. Mother, never, never in this world. Keller, you lost your mind. Mother, you have nothing to say. Keller, cruelly באכזריות. I got plenty to say. 3.5 years you've been talking like a maniac. פתאום כולם מתפוצצים על קייט. כאילו אחותי, זהו, הגזמת. Mother smashes him across the face. פאף. אפילו מכות יש במחזה הזה. אמרתי לכם שהוא טוב. Mother, nothing. You have nothing to say. Now I say, he's coming back and everybody has got to wait. Chris, Mother, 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 wait, wait. Chris, how long, how long? הרבה חזרות יש פה. Mother, rolling out of her. Till he comes. Forever and ever till he comes. אתם תחכו לו לנצח עד שהוא יבוא. אוי, אישה מסכנה. Chris, as an ultimatum. קריס שם לה עכשיו אולטימטום. Mother, I'm going ahead with it. אם אני הולכת לעשות את זה, אני הולכת להתחתן איתה. זה קורה. Mother, Chris, I have never said no to you in my life. Now I say no. Chris, you will never let him go till I do it. וזה משפט חשוב. הוא אומר לה, את לא תשחררי אותו אם אני לא אעשה את זה. כלומר, אם אני לא אתחתן עם אן, את אף פעם לא תשחררי את לארי. את תמיד תחשבי שהוא יחזור. Mother, I'll never let him go, and you'll never let him go. Chris, I've let him go. אז קריס הוא כמו אלזה. He let him go. אבל קייט לא משחררת, והיא לא מרשה לקריס לשחרר. Mother, with no less force, but turning from him. Then let your father go. Pause. Chris stands transfixed. אם שחררת את לארי, שחרר גם את אבא שלך. למה היא מתכוונת?
Keller, she's out of her mind. Mother, all together. To Chris, but not facing them. Your brother's alive, darling, because if he's dead, your father killed him. וזה משפט חשוב, תמרקרו אותו, זה המשפט האחרון בעמוד 88, היא אומרת לקריס, אם אח שלך מת, אבא שלך הרג אותו. ופה בעצם קייט מודה שקלר אשם. למרות שבתכלס אנחנו יודעים שאם המטוס של לארי התרסק, זה לא בגלל הצילינדרים הפגומים, כי זה לא סוג המטוס של לארי היה טס בו. אבל אנחנו לא יכולים באמת לדעת. ומבחינת קייט, אם לארי מת, זה לא רק אומר שהיא מאבדת את הבן שלה באופן מוחלט וסופי ואין לה יותר במה להאחז, זה אומר שבעלה הוא זה שגרם למוות שלו. וזה משהו שכל כך קשה לה לחיות איתו, שתי העובדות האלה, שהיא פשוט לא מסוגלת לשאת את זה. ולכן כל כך חשוב לה שקריס לא יוותר על אח שלו. עמוד 89. Do you understand me now? As long as you live, that boy is alive. God does not let a son be killed by his father. Now you see, don't you? Now you see. Beyond control, she hurries up and into house, והיא בורחת לתוך הבית. אלוהים לא יכול להרשות שאבא יהיה זה שיגרום למותו של הבן שלו. זה פשוט יותר מדי נוראי, זה בלתי אפשרי מבחינתה. אני מזכירה לכם שקייט היא אישה מאמינה, היא דיברה על אלוהים בתחילת המחזה. Keller, Chris has not moved. He speaks insinuatingly, questioningly. She's out of her mind. Chris, in a broken whisper, then, you did it? אוי, פה קריס מבין. Keller, with the beginning of plea in his voice, הוא כבר עם קצת תחנונים בקול שלו. He never flew a P-40, הוא מדבר על לארי. הוא אף פעם לא טס במטוס P-40. קריס, struck, deadly. קריס, וקריס בהלם. ולא בהלם של אומייגאד, קיבלתי 98 באנגלית הלם. לא, הוא ממש בהלם. העולם שלו מתפרק תחתיו עכשיו. But the others, אבל האחרים. כאילו כן, לארי לא טס ב-P-40, אבל האחרים. 21 החיילים שמתו, הטייסים. She's out of her mind. He takes a step towards Chris, pleadingly. הוא מתקרב לקריס במין, סוג של מתחנן כזה בקול שלו. Chris, unyielding. קריס לא מוותר. Dad, you did it. Keller, he never flew a P-40. What's the matter with you? Chris, still asking and saying, then you did it to the others. Both hold their voices down. והם מדברים שניהם בשקט. Keller, afraid of him. His deadly insistence. וקלר מתחיל לפחד מההתעקשות הזאת של קריס, כי קלר מבין שעכשיו הבן שלו מגלה את האמת. ואני חושבת שזה הדבר שהכי הפחיד אותו בעולם. What's the matter with you? What the hell is the matter with you? Chris, quietly, incredibly. How could you do that? How? Keller, what's the matter with you? כי קלר אין לו מה להגיד, אז הוא צועק לו, מה יש לך? מה יש לך? כי מה יש לו להגיד חוץ מזה? Chris, Dad, you killed 21 men. Keller, what killed? Chris, you killed them, you murdered them. Keller, as though throwing his whole nature open before Chris. How could I kill anybody? Chris, Dad. Keller, trying to hush him. I didn't kill anybody. Chris, then explain it to me. What did you do? Explain it to me, or I'll tear you to pieces. קריס עוד שנייה הורג את אבא שלו. מרוב כעס. תסביר לי או שאני הורג אותך. כמעט סיימנו מערכה שנייה. עמוד 90. Keller, horrified at his overwhelming fury, הוא מפחד מקריס מהזעם הזה שפתאום יצא ממנו. Don't, Chris, don't. Chris, I want to know what you did. Now what did you do? You had 120 cracked engine heads. Now what did you do? Keller, if you're going to hang me, then אם אתה רוצה לתלות אותי, וקריס לא מוכן לשמוע. Chris, I'm listening. God Almighty, I'm listening. Keller, their movements are now those of subtle pursuit and escape. Keller keeps a step out of Chris's range as he talks. קלר שומר על מרחק של איזה מטר מקריס כל הזמן, כי הוא מרגיש כאילו קריס עוד שנייה מוריד לו אחת. You're a boy, what could I do? I'm a business. A man is in business. 120 cracked, you're out of business. You got a process. The process don't work, you're out of business. You don't know how to operate. Your stuff is no good. They close you up. They tear up your contracts.
What the hell is it to them? You lay 40 years into a business and they knock you out in 5 minutes. What could I do? Let them take 40 years? Let them take my life away? His voice cracking, הקול שלו נסדק. I never thought they'd install them. I swear to God, I thought they'd stop them before anybody took... וקלר יורה פה מין בליל של תירוצים, מנסה להסביר את מה שהוא עשה. זה הרבה טקסט, אני אסביר לכם. הוא בעצם אומר לו ככה, מה יכלתי לעשות? אני עסק, 40 שנה אני משקיע בתוך העסק הזה. פתאום יוצאים 120 חלקים סדוקים, הפרוסס לא עובד, הפס יצור לא עובד, הפרוסס דפוק, ואתה לא יודע מה לעשות. ג'ו פחד שיסגרו אותו, שיקראו את החוזים שהיו לו עם הצבא. החוזים האלה היו הכל בשבילו, זה מה שהחזיק את העסק בזמן המלחמה. כי בזמן מלחמה, אם אתה לא מייצר לצבא, אתה לא כל כך מייצר. אז מה, 40 שנה השקעתי בעסק הזה, ותוך 5 דקות הם גומרים לי אותו. Let them take 40 years, let them take my life away. הם היו לוקחים את החיים שלי. ואז הוא אומר לו בסוף, I never thought they'd install them. I swear to God. חשבתי שהם לא יתקינו אותם. קלר, במין תמימות מטומטמת כזו, חשב שהוא ישלח את החלקים הפגומים. מישהו יראה שהם פגומים, ואז לא יתקינו אותם. זה מה שלפחות הוא אומר שהוא חשב. ושואלים אותנו בצד, The play has reached its climax. אז באמת הגענו לנקודת השיא של המחזה, האמת יצא לאור. What really happened at the plant that day? מה קרה באמת במפעל באותו לילה? מה שסטיב מספר. יצאו החלקים הפגומים, וג'ו בטלפון אמר לו לחסות אותם ולשלוח אותם. קריס בשורה 20. Then why did you ship them out? Keller. By the time they could spot them, I thought I'd have the process going again, and I could show them they needed me, and they let it go by. כלומר, קלר חשב שעד שמישהו ישים לב שהחלקים פגומים, הוא כבר יצליח לסדר את הפרוסס שלו, לייצר את פס הייצור, לייצר חדשים, והכל יהיה בסדר ויוותרו לו, כי צריכים אותו בצבא. But weeks passed, and I got no kickback. So I was going to tell them. אבל אז עברו שבועיים, ואף אחד לא התקשר להגיד לי שמשהו לא בסדר. אז אמרתי, טוב, אז אני אגיד להם שהם פגומים. Chris, then why didn't you tell them? Keller, it was too late. The paper. It was all over the front page. 21 went down. It was too late. They came with handcuffs into the shop. What could I do? אז קלר איחר את המועד. הוא לא התקשר בזמן. זה כבר היה בעיתון. האסון קרה. הגיעו עם מזיקים לתוך הסדנה. He sits on bench. Chris, I did it for you. It was a chance and I took it for you. I'm 61 years old. When would I have another chance to make something for you? 61 years old, you don't get another chance, do ya? וקלר אומר לקריס, עשיתי את זה בשבילך. עשיתי את זה כדי שיהיה לי משהו לתת לך, כי בגיל 61 אתה לא יכול להתחיל מחדש ולייצר משהו חדש לתת לבן שלך. אין יותר הזדמנויות כשאתה בן 61. ושואלים אותנו בצד, do you think Chris cares? אתם חושבים שלקריס אכפת מהדבר הזה, שהוא עשה את זה בשבילו? קריס הוא בחור של ערכים. מבחינתו, עשיתי את זה בשבילך, הוא לא מספיק. עמוד 91 ואחרון למערכה השנייה. Chris, you even knew they wouldn't hold up in the air. אתה ידעת שהם לא יחזיקו באוויר. Keller, I didn't say that. Chris, but you were going to warn them not to use them. כלומר, אם התכוונת להתקשר ולהזהיר אותם, אתה ידעת שהחלקים האלה לא יחזיקו באוויר. Keller, but that don't mean, Chris, it means you knew they'd crash. Keller, you don't mean that. Chris, then you thought they'd crash. Keller, I was afraid, maybe. Chris, you were afraid, maybe. God in heaven, what kind of a man are you? Kids were hanging in the air by those heads. You knew that. איזה מין בן אדם אתה, הילדים האלה, הטייסים, היו תלויים באוויר וסמכו על החלקים האלה שיחזיקו אותם שם. וזה מה שאתה עשית וידעת את זה. Keller, for you, a business for you. Chris, with burning fury, בזעם מטורף. For me? Where do you live? Where have you come from for me? I was dying every day and you were killing my boys. And you did it for me? What the hell do you think I was thinking of? The goddamn business? Is that as far as your mind can see? The business? What is that? The world? The business? What the hell do you mean you did it for me? Don't you have a country? Don't you live in the world? What the hell are you? You're not even an animal. No animal kills his own. What are you? What must I do to you? I had to tear the tongue out of your mouth. What must I do? With his fist, he pounds down upon his father's shoulder.
He stumbles away, covering his face as he weeps. What must I do? Jesus God, what must I do? וקלר קורא אחריו, קריס, my קריס. קרטן. אתה בסרט. אני בדיוק סיימתי מערכה, אני מסבירה מה קראתי עכשיו, וזהו. למה? איזה משבר קיומי עובר על קריס, על אליי. תראו מה הוא אומר פה לאבא שלו, הוא ממש, הוא נמצא במצב של horror, הוא באימה מהפשע הנורא שאבא שלו עשה. הוא אומר לו, for me, where do you live? Where do you come from? איפה אתה חי בכלל? על מה אתה מדבר בשבילי? במלחמה אני יכלתי למות כל יום, ואתה הורג את my boys, you're killing my boys. עכשיו בסדר, קריס לא היה טייס, אבל מה זה my boys? כל חייל מבחינתו זה my boys, האחים שלי, החיילים. ועשית את זה בשבילי? הוא לא, קריס לא יכול לתפוס בכלל את מה שאבא שלו אומר. מה אתה חושב שעבר לי בראש אז במלחמה? העסק? כשאני חשבתי על העסק, על מה אתה מדבר בכלל? איפה אתה חי? What the hell do you mean you did it for me? Don't you have a country? Don't you live in the world? מה קורה? אתה לא חי בעולם הזה? על מה אתה מדבר עשית את זה בשבילי? איפה? קריס לא יכול בכלל להתחיל להבין את אבא שלו. התירוץ הזה בכלל לא עובר אותו בשום צורה. You did it for me. הוא אומר לו, you're not even an animal. No animal kills his own. אתה אפילו לא חיה. וקריס הולך משם, מכסה את הפנים שלו, and he weeps, הוא בוכה. כמה קריס אהב את אבא שלו, כמה הוא חשב עליו שהוא האבא הכי טוב בעולם, וכמה הוא העריץ אותו, ואיך הדבר הזה פתאום קורה, וקריס מגלה את האמת, וכל העולם שלו חרב עליו באותו רגע. בזה נגמרת המערכה השנייה, היה לנו קליימקס, האמת יצאה לאור. במערכה הבאה אני מניחה שכל הדבר הזה הולך להיסגר, נגלה מה קריס הולך לעשות לגבי אבא שלו, לגבי אני, איך קייט הולכת להגיב על כל הסיפור הזה. אני מזכירה לכולם, אם עוד לא עשיתם לי מנוי לעמוד, תלחצו על הסאבסקרייב כדי שתוכלו לקבל עדכונים על כל תוכן שעולה, וליהנות מהמאגר הזה של השיעורים שאני מספקת לכם אותו די בחינם, ואמור לעזור לכם להתכונן לכל מבחן באנגלית שאי פעם יהיה לכם. אל תדאגו, לא שכחתי את הסיכום המקוצר, בואו נקשיב. זה השיעור ארוך. ג'ורג' בא לבקר ודי זורק את כל האשמה בחזרה לג'ו, הוא אומר שאבא שלו לא אשם ולא עשה שום דבר רע. הטיעון של ג'ורג' הוא שאבא שלו היה דג קטן שפחד לעשות הכל לבד, ואין סיכוי שג'ו, המנהל הגדול שתמיד ידע מה קורה במפעל שלו, נתן לדבר כזה לקרות בלי שהוא ידע מזה. הטיעון של ג'ו נגד סטיב הוא, תראה, אבא שלך יש לו היסטוריה שלא לקחת אחריות על מה שהוא עשה בחיים שלו, והוא גם נותן שתי דוגמאות, אחת ממפעל שהיה להם פעם, ואחת עם איזה אפיזודת מניות שהייתה לו עם פרנק. בדיוק כשג'ורג' מתחיל להרגיש בבית ולהשתכנע שאולי אבא שלו משקר, לקייט יש פליטת פה שהורסת הכל. היא בעצם חושפת שג'ו לא היה חולה כבר 15 שנה, מה שאומר שאולי היה חולה גם בלילה הוא, וככה היא חושפת את השקר הגדול של ג'ו. בסופו של דבר ג'ו ממש מתוודה, וקריס פשוט לא יודע מה לעשות עם עצמו מרוב כעס, מרוב עצב ומרוב אכזבה מאבא שלו. והמערכה נגמרת בפיצוץ גדול בין ג'ו וקריס. קריס עוזב את הבמה וג'ו לא יודע מה לעשות. אז שיהיה לכולם בהצלחה במבחן על המערכה השנייה של allmysons. ניפגש במערכה השלישית. ביי!